לעצור את ההפיכה המשטרית, אני מבין. שימי מוזיקה בתוך הבית. אני לא יכולה להיות, יש לי תפקוד נמוך. תודה. אין לי אפשרות לעצור מוזיקה בתוך הבית. אז תמצאי מישהו שיקח אותה למסגרת בבקשה, כי את היום נשארת בבית. את היום נשארת בבית, גברתי. את נשארת היום בבית. אי אפשר, אני לא מתפקד.